מודי. מה קורה, רמי? אתה בא לאסוף אותי, אחי? המשחק מתחיל עוד רבע שעה. בטח, אני בדרך, ותכין את הכסף לסוני ישראל. לא סוני ישראל, לא איך כסף. אני מקווה שיש לך מספיק מזומנים. יאללה, יאללה, תגיע, אני מחכה. אני בדרך. כן. יש זמנה ברחוב הגליל 92, נוסעת אחת. אני סגרתי להיום, יש משחק. טוב, רגע. כך שנבחרת ישראל יכולה להפתיע אותם. זה משפט מחוזי מאוד, אני חושב שהוא היה קצת עמוק מדי, הבחור הזה. קוריוז קטן, בטוקרוס בילארדו, המאמן של נבחרת ארגנטינה. רמי, מצטערת, אין אף אחד, ההזמנה שלך. נו באמת, תעזבי אותי בשקט, אני סגרתי. זה היה מוכתב מאוד מהיכולת של הנבחרת. אני מבט יפה על יציעי רמת גן. אין לנו הרבה... רמי, שומע. אם אתה רוצה להמשיך לנהוג, 5 דקות אתה ברחוב הגליל. פשוט תענו. רוטשילד 14. אמש, בריאיון איתנו אמר דייגו ארמנדו מראדונה שהוא נהנה כאן גם בגלל הרבה מאוד ארגנטינים נמצאים בארץ ומעודדים את הנבחרת הארגנטינית. הנה אתם רואים אותם ביציע, הם עושים את זה. כן, לי פורק. סליחה, אני גרתי בבר, בבית הזה עם בעלי המנוח. פשוט רציתי לראות אותו פעם נוספת, אז... גברת! גברת, אין לי את כל הזמן שבעולם. לא, תודה. אני אמשיך. גם לי לא. מה הכתובת? יש לי בקשה, תצא מהעיר. מה? תצא ישר, ליד המעגן, תפנה שמאל. מפריע לך? כן, אם לא אכפת לך. יש סיכוי עם ארגנטינה? לא. בכל זאת, כולם מסתכלים על המשחק, אה?
הלו, מודי. נו, יאללה, איפה אתה? חיכיתי לך, אתה לא זמין. איפה אני? תקוע פה עם איזה זקנה בכנרת. מה זקנה? איזה זקנה? הלכתי ברגל לצ'אנקי. יאללה, יאללה, רמי, תגיע. ישראל משחק טוב. יש בסוף הקופה שלך. כבר מגיע, שלא יכניסו בלעדיי. שמי פליסיה, מה שמך? רמי, נעים מאוד. אני מצטערת על הטרחה. שכחת לגמרי. יש לי כאן שיר שאני מאוד הייתי רוצה לשמוע. אני מקשיב למשחק עכשיו. אתה רואה? כאן, השיר הראשון. יש! מה? יש! יש! הספצף! כמה מגיע לך? 200 שקל. אם לא מוצאת את הכסף, אכפת לך לעזור לי עם הדברים, אני אשלם לך בפנים. תודה. סיגריה האחרונה, שלא יתפסו אותי. שלום, אני רואה שהבן הביא אותך.
רוצים. קסואלה. הוא יפה מאוד מהבן בלבוס. הוא למה? הולך את בור רוצ'אגה. עוד אותו, וקנית. שתיים אחת ארגנטינה. קלאודיו קניצ'ה. לאחר 23 דקות של משחק במחצית השנייה. בואו. חדר מוכן. תראה, אלו לא ימים קלים. יש פה עובדת סוציאלית וצוות שיתמוך בחיים בימים האחרונים של אימא. תודה. לא, זה בסדר, הנסיעה עליי. כך, כך. אתה תזדקק את זה. כך. תודה. תודה על הכל. תראות. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado. Y en las multitudes del hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y días, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubascos y la voz tan tierna de mi bien amado. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que
que pienso y declaro, madre, amigo, hermano y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Gracias a la vida.